בחיים. אז הוא ביקש שאני אקרא את זה ככה שיכניס אותם קצת לפרופורציה. הסיפור הזה הוא קיבל מיהודי בשם יצחק רביץ. יצחק רביץ הוא יושב ראש דגל התורה בביתר עילית. ויצחק רביץ סיפר את הסיפור הבא. זה קרה ערב שבת, לפני כשנתיים. אני יושב במשרדי והטלפון צלצל, על הקו, דודו טופז. איזה טופז? הוא שואל אותו. הוא חרדי, מה טופז עכשיו? איזה טופז? אני שואל. מהצ'חצ'חים? הוא שואל אותו, מה, מהצ'חצ'חים? הוא משיב לי בחיוב. אז דודו כאילו התבטא קצת, אמרו לי על הליכוד, לא יודע, לא הבנתי מה לי ולא, מה הוא רוצה ממני? הרב רביץ, אישות חשובה, ביתר עילית, דוסון כזה, מה הקשר? פותח רבי יצחק את סיפורו בכך. ואז מספר טופז לרביץ שהוא קיבל מכתב מאישה מסכנה המתגוררת בביתר, ובו היא מגוללת את מצבה העגום. מספרת שאין לה מה לאכול. וברשימת הממליצים היא הזכירה את שמו של יצחק רביץ, כי מי שיכול להעיד על מצב המשפחה. אז הוא שאל את האם הסיפור אומנם כל כך קשה. דודו שואל את רביץ, תגיד, באמת המצב הזה באמת קשה או שזה סתם פיברוק? סיפרתי לו מה שידוע לי, ואמרתי לו שאני יודע שהמצב שם מאוד מאוד לא פשוט. טופז הודיע לי שהוא רוצה לתרום למשפחה 75,000 שקל. הייתי עמום. המכתב נשלח הרי למאות אנשים, והמשפחה בטח לא חלמה לקבל כזה סכום, ודווקא ממנו. טופז שאלתי אם אני יכול להגיע אליו הביתה. המשיך רביץ לספר, אמרתי לו שעכשיו יום שישי וכבר מאוחר ואני לא אספיק. אז סיכמנו שאני אבוא אליו יום ראשון. לאחר שעה, יום שישי, התקשר וביקש שאמסור למשפחה שביום ראשון יגיע להם סכום כסף. הוא אמר שהוא רוצה שכבר בשבת הקרובה השמחה תשרה בבית של המשפחה המסכנה הזאת. סתם, שירגישו טוב כבר יום ראשון. ביום ראשון הגעתי לביתו. העמקנו בשיחה שארכה 4 שעות, הוא מספר. הוא אמר לי שהוא מרגיש, דודו הוא מספר כאילו לרביץ, הוא אמר לי שהוא מרגיש שאין לו כלום. ושהוא תורם את הכסף כדי שיוכל לעלות למעלה עם משהו. הוא טען שהחיים שלו, סליחה על הגדרה, אני קורא פשוט מה כתוב, דפוקים ורקנים, והתעניין במצוות. את הצ'ק הוא נתנה בתנאי שהמשפחה לא תגיד לו תודה, ולא תדע את זהות התורם. נקי, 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 בלי הרבה. לאחר כחודשיים התקשר שוב טופז לרביץ. הוא קיבל מכתב ממשפחה חדשה של בחור שנהרג בצבא, ורוצים לכתוב ספר תורה לעילוי נשמתו. אז הוא התעניין כמה עולה ספר תורה. דודו מתקשר, כמה עולה ספר תורה? מה? אמרתי לו, תראה, זה מדובר בסכומי עתק, מדובר פה על $40,000. הוא אמר לי שהוא מסכים לתרום חצי, בגלל שאתה רביץ מביא חצי שני. חצי קונים. כאילו, כמו חצי אבטיח, משהו. לא, בקטנה, בוא נקנה ספר תורה. $20,000, מה? להכנצת ספר תורה לא רצה טופז להגיע. הוא הסביר שרוצה שזה יהיה נטו למצווה. לא רוצה כבוד, הוא אמר. לאחר הכנסת ספר תורה הוא דיבר איתי על יוזמה שעלתה לו בראשו בעקבות התרומה לספר תורה. הוא רצה להקים מועצה המורכבת מדתיים וחילונים שתעזור לאנשים מכל הסוגים. הוא היה מאוד רציני. ישבנו כמה פעמים, גם בביתו, גם בבית קפה מול ביתו. בסופו של דבר זה לא הספיק להתקדם. רביץ מעיד מתוך היכרות אישית שטופז היה איש מיוחד, יהודי מלא ביורי תשובה. וכשהתחיל הסיפור העצוב האחרון, התקשר אליי העוזר שלו של טופז, צחי, ושאל אותי, את רביץ, אם מסכים לתת עדות אופי עליו בבית המשפט. אמרתי שבוודאי. ואז, הנה אני מקיים את הבטחתי, הוא אומר, לתת עדות אופי. אלא שאני נאלץ לדאבוני לעשות זאת בפני בית דין של מעלה, ולא בבית המשפט של מטה. מסיים רביץ על אף הנסיבות בקול חנוק. כל יהודי יש לו נשמה אלוקית כזאת.
שהנשמה האלוקית הזאת היא מלאה, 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 מלאה טוב. ככה אנחנו אומרים כל יום. נשמה שנתת בי טהורה היא. לא משנה איפה אני נמצא. לא משנה מה עבר עליי. לא משנה באיזה מצב אני שורה עכשיו. אפילו לוקחים לי הכל, כולל הכל. יש נקודה פנימית שבה אני בן חורין. ואם אני אלמד להשתמש בנקודה הזאת, להחיות דרכה את כל החיים שלי, לדעת לחיות באמת כאדם בן חורין, אבל לדעת את התפקיד שלי בתור יהודי כביכול, שבכל מעשה ומעשה שלי, קשור המושג דת, אבל לא כמו שאני מכיר אותו, דת, כי דתיים אלה. כמעט ואין שום קשר בין הדתיים לדת. לא מזלזל לך שום בדתיים, גם אני במקרה כזה, כאילו... אבל צריך להבין שדת זה אורח חיים. דת זה משהו אצלי בפנים. דת זה למעשה השילוב של חומר ורוח, שזה בעצם מהותו של האדם. כמו שהאדם מורכב מחומר ורוח, נשמה אלוקית מצד אחד וגוף מצד שני, כך כל צעד ושעל שלי בחיים, אני מטפטף. טפטופים של רוחניות לכל מעשה ומעשה שאני עושה. ואם אני אעשה את זה, וידע איך עושים את זה נכון, יתקיים וישיר, עבד השם הוא לבד חופשי. בואו נסכם מה שדיברנו ולמדנו עד עכשיו. פתחנו ואמרנו שלמעשה אין מילה או אין פירוש למילה דת ביהדות, ולכאורה הדבר תמוה כיוון שהיהדות היא